שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של חשיבה חיובית. למה אני מדבר על חשיבה חיובית? כי יש בעולם שלנו הרבה שקרים, ואחד מהם זה השקר של החשיבה החיובית. והסיבה שאני בעצם אומר על חשיבה חיובית שהיא שקר היא מאוד פשוט. למה היא שקר? משום שהיא לא משיגה לאדם את מה שהוא באמת רוצה להשיג. ואני אסביר את העניין. בצורה מאוד פשוטה, מה שהאדם מחפש זה להיות מאושר תמיד. ומה שחשיבה חיובית מביאה לך זה לסבול תמיד. למה חשיבה חיובית מביאה לך לסבול תמיד? כי אושר פירושו להפסיק לחפש את להפסיק לחפש להרגיש תמיד יותר טוב. להפסיק לפחד להרגיש פחות טוב. עכשיו, חשיבה חיובית אין לה שום דרך בונה. מי שיבדוק את הדבר הזה יראה שחשיבה חיובית בפועל במבחן התוצאה. חשיבה חיובית לא מסוגלת לשחרר את האדם מהרצון להרגיש יותר טוב. ולמה? וכמובן שהיא גם לא מסוגלת לגרום לאדם להפסיק לפחד להרגיש פחות טוב. ולמה עצם החשיבה החיובית מאמללת את האדם? עצם הרעיון של תחשוב חיובי, תחשוב טוב יהיה טוב, תחשוב שהכל לטובה, תסתכל לחצי הכוס המלאה, כל השקרים האלה מאמללים את הבן אדם. למה הדברים האלה הם מאמללים? לא רק שהם לא עוזרים לבן אדם, הם מאמללים אותו. כי הרעיון של חשיבה חיובית הוא רעיון של דואליות, של נפרדות, של טוב ורע. מה זה חשיבה חיובית? זה, יש לך מצב של רע, תחפש מה טוב בו. תנסה להבין למה הדבר הזה, תנסה להסתכל על הצד החיובי שבו, תנסה להסתכל על חצי הכוס המלאה, אוקיי? וזה בעצם נקרא הנוסחה להיות אומלל. מי שרוצה להיות אומלל, שיחשוב בחשיבה חיובית. למה? כי חשיבה חיובית היא בעצם מדחיקה את הצד השני של המטבע. מה זאת אומרת? האדם יש בתוכו מגוון רחב של רגשות. יש לו רגשות של פחד, רגשות של ביטחון, של עצב, של שמחה. אבל מצד האמת, כל הרגשות הם טובים. אתה לא חייב דווקא לחשוב חיובי כדי להיות מאושר. אתה יכול לחשוב שלילי וגם להיות מאושר. מה? למה חייב דווקא לחשוב חיובי? עכשיו, אם האדם היה מגיע להבנה שבאמת הוא יכול לחשוב שלילי ועדיין להיות מאושר, לא הייתה לו שום בעיה, כי הוא תמיד היה מאושר. איפה מתחילה הבעיה? כאשר אומרים לו, תחשוב חיובי, תחשוב חיובי, תחשוב חיובי. הקונספט של תחשוב חיובי, הקו החשיבה הזה של תחשוב חיובי, הוא בעצם משדר לתת המודע של האדם שזה לא טוב לחשוב שלילי. שזה לא טוב להסתכל על חצי הכוס הריקה. שזה לא טוב לחשוב שהחיים רעים. זה מה שהתחשוב חיובי הזה עושה לבן אדם. עכשיו, הרעיון של החשיבה החיובית היא בעצם להכניס את האדם למאבק. בוא תתחיל להיאבק, בוא תתחיל להילחם. כל פעם שיש לך מחשבה שלילית, תילחם בה. תחפש, תהפוך את זה לחיובי. כל פעם שקורה לך נפילה, תהפוך את זה להצלחה. אתה פשוט לא יכול לחיות, אתה לא יכול להיות מי שאתה. אם רע לך, אתה לא יכול פשוט שיהיה לך רע. אתה צריך עכשיו להילחם בזה, תהיה בחשיבה חיובית, חשיבה חיובית, חשיבה חיובית. תשקר, תגיד שזה לטובה, תחפש את הטוב שבדבר, תחשוב טוב יהיה טוב. כל השיגונות האלה, נגיד, תחשוב טוב יהיה טוב. למה תחשוב טוב יהיה טוב לא עובד? כי כאשר האדם אומר לעצמו יהיה טוב, הרי בתוך תוכה האדם יודע שאולי לא יהיה טוב. ובנוסף לכל זה, גם האדם בכלל שאדם אומר לעצמו יהיה טוב, וכי האדם יודע מהו אותו טוב שאותו הוא מחפש, האדם גם לא יודע מה יהיה טוב, איזה טוב? מה זאת אומרת? איך יהיה טוב? למה שיהיה טוב? ולכן, כל הדברים האלה הם שקרים. עכשיו, כדי לחדד את הדבר, כדי להגדיר אותו בצורה מאוד פשוטה, לא נקרא פשוטה. ברגע שאתה אומר תחשוב חיובי, אתה בעצם שולל צד אחר של המטבע, אתה שולל את התחשוב שלילי. כי גם לחשוב שלילי זה טוב בדיוק כמו לחשוב חיובי, בדיוק אותו דבר. לחשוב שלילי וחיובי זה טוב בדיוק באותה מידה. אתה רוצה להיות פסימי? מושלם. אתה רוצה להיות לפחד במשהו? מדהים. מה שאתה רוצה, הכל זה טוב באותה מידה. עכשיו, מה אני לומד זאת מציע? אני אומר, אל תחשוב חיובי, תחשוב אמיתי. למה? כי אם האדם מנסה לחשוב חיובי, הוא כל הזמן במאבק. הוא במאבק אומר, האם זה באמת נכון, האם זה לא נכון? כי האדם מנסה כל הזמן לשקר את עצמו, האדם צריך לשקר את עצמו. האדם קורא לו דבר רע, והוא משקר את עצמו, אומר, זה טוב, זה לטובה, חצי הכוס המלאה. כן, אבל יצא לי משהו טוב. כמו נגיד הדתיים, שהם נגיד אומללים, למה הם אומללים? נגיד קורא להם, נגיד יש איזה תאונת דרכים,
עשרה אנשים מתים, עשרה אנשים ניצלים. אז לדעתיים יש לנו חשיבה חיובית מאוד גדולה, רואים תודה רבה לאלוהים ששרה אנשים ניצלו, כן? אבל האנשים שיש להם קצת שכל, אומרים תראה את המטומטמים האלה, מה הם לא קולטים שעשרה אנשים מתו? הרי אם אלוהים היה כל כך טוב, הם כל כך מודים לאלוהים, אלוהים הצלת אותי, הצלת אותי. מה הצלת אותי? אם אלוהים היה כל כך טוב, הוא מלכתחילה, לא היה מסבך אותך בבעיה הזאת. זה כמו נגיד שבן אדם נגיד מתפלל אלוהים, תעזור לי, תעזור לי, תעזור לי. מה תעזור לי? אם הוא היה רוצה לעזור לך, הוא לא היה מסבך אותך מההתחלה. אם הוא כל כך טוב, ויש לו יכולות בלתי מוגבלות, למה בכלל הוא סיבך אותך בדבר הזה מההתחלה? אלא מה? שהוא, או שהוא לא טוב, או שהוא לא יכול לעזור לך, אז מה אתה רוצה ממנו? תן לו לישון בשקט. או שהוא לא שומע אותך, או היום חירש, אולי לך מתדור, אולי הוא יצא לטיול, אולי בכלל אין אלוהים. בכל מקרה, השקר של להסתכל לחצי הכוס המלאה, כולם יודעים שזה נקרא נחמת טיפשים, כי זה בעצם לא פותר לאף אחד שום בעיה. מה זה חצי הכוס המלאה? אבל בתכלס אתה סובל, יש חצי כוס ריקה. ולכן מה שאני, והשקר הזה של תסתכל על החצי זה וחצי זה, זה מה שמאמלל את הבן אדם. ואדם אף פעם, כל אחד באחד יכול לבדוק גם השקר של לאהוב את מה שיש, או כל השקרים. כל אחד שיבדוק את השקרים האלה ושירה ששום שקר בעולם לא יכול להביא אותך לשחרור מהרצון להרגיש יותר טוב, ומשחרור מהרצון שלא תרגיש פחות טוב. אף אחד לא יכול לשחרר אותך מזה. עכשיו, מה כן יכול לשחרר אותך מזה? תחשוב אמיתי. מה זה נקרא תחשוב אמיתי? תנסה להבין את המציאות. זה הכל, רק תנסה להבין את המציאות. אתה לא צריך לשקר, אתה לא צריך להגיד שטוב לך, אתה לא צריך להגיד שזה לטובה, אתה לא צריך להגיד שזה לרעה, אתה לא צריך גם לשנות את עצמך, אתה רוצה לכעוס, תכעס, אתה לא רוצה לכעוס, אל תכעס, אתה רוצה לא בדיכאון, תהיה בדיכאון, אתה מרגיש חרדה, תהיה בחרדה, זה לא משנה בכלל. מה שמשנה זה תבין, תנסה להבין. למה אני בחרדה? מה מניע אותי? מה הכוח שמניע אותי? למה הכוח הזה קיים? למה הכוח הזה פועל? למה המציאות היא כפי מה שהיא? מה הסיבה של האירועים? כי בסופו של דבר האדם בכל מה שקורה לו, למרות שהאדם נדמה לו שמה שקורה לו זה דבר מאוד דרמטי, כל מה שקורה לבן אדם זה בסך הכל אירוע אחד או כמה אירועים בתוך כל האירועים של המציאות. ומי שרוצה להבין את עצמו, חייב להבין את המציאות. אין דרך קיצור. אתה לא יכול להבין את עצמך בלי להבין את המציאות. כי כל מה שקורה החיים של הבן אדם זה רק חלק מתהליך אחר יותר גדול. המציאות הכללית. ומי שרוצה להרגיש טוב באמת, לא צריך לחשוב חיובי ולא צריך לחשוב שלילי ולא צריך כלום. רק צריך לא לשקר. מה זה נקרא לא לשקר? תתבונן לתוכחה פנימה. תגיד את זה, מה אני באמת רוצה? למה אני רוצה את הדבר הזה? למה אני לא מסוגל ליהנות מהמציאות כפי מה שהיא? כי אנשים חולים במחלת נפש מאוד קשה. מחלת האמונה. ואיך מחלת האמונה מכה באדם? איך מחלת האמונה מתעללת בבן אדם? כי מחלת האמונה של האדם גורמת לו להאמין שהוא צריך לעשות איזה משהו. לכן האדם הוא תמיד עושה משהו. האדם לא מסוגל לו לעשות כלום. בן אדם, אם תגיד לו אל תעשה כלום, הוא יתחיל להשתגע. לא מסוגל לו לעשות כלום. צריך לעשות, לעשות. עכשיו, למה לעשות? למה אתה לא יכול סתם לשתוק? יש נגיד קיר, מה, קיר עומד? תעמוד כמה אתה, למה אתה כל הזמן חייב לעשות, לעשות, לעשות? עכשיו, האנשים שעושים, הם שמחים, או אני עושה, אני עושה, תראה איך אני שמח, מה עשיתי? אבל הם לא קולטים שהם אומללים. למה אומללים? כי הם לא מסוגלים לא לעשות. אחד השיגונות הכי גבוהים בעולם זה הנושא של הלוטו. הלוטו, למלא לוטו. למה לוטו זה שיגעון? כי אנשים לפני שהם ממלאים לוטו, הם בטוחים שאם הם יצליחו לזכות בלוטו, החיים שלהם יהיו יותר קלים, הם יעשו פחות דברים, הם יהיו יותר רגועים. אבל בתכלס, בשורה התחתונה, כל מי שזוכה בלוטו בסטטיסטיקה, הוא בכל מקרה ממשיך לעבוד, ממשיך להיות לחוץ, ממשיך להיות מוטרד, בין כך ובין כך, בכל מקרה הוא נהיה מוטרד. מה הראיה? האנשים העשירים. כמה אנשים עשירים יש שלא עובדים בכלל? אין דבר כזה, כולם עובדים, כולם ממשיכים לעשות פרויקטים, כולם ממשיכים להקים חברות ולהקים מיזמים. למה? כי כולם חולים במחלת השיגעון, מחלת העשייה, המחלה של לעשות, לעשות, צריך לעשות. מי צריך לעשות? מה אתה צריך לעשות? למה אתה לא מסוגל סתם לשבת? וזה מה שמאמלל את הבן אדם. עכשיו, האדם צריך להתבונן לתוכו ולשאול את עצמו, למה אני כל הזמן מחפש לעשות? למה אני לא מסוגל לקבל את המציאות איכשהי? למה אני לא מסוגל פשוט לשבת, לשתות וזהו? מאיפה נובע הצורך האובססיבי הזה, דחף לעשות, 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 לעשות?
וברגע ש... וזה מה שאדם צריך לעשות, לנסות להבין מה גורם לו לעשות, ולא לקבל שום תשובה כברורה מאליה. זאת אומרת, שום תשובה לא לגיטימית פה. אתה, האדם חייב למצוא את התשובה האמיתית לעניין הזה. זאת אומרת, לא להגיד, כן, כי ככה אני בנוי, כי ככה ה-DNA שלי בנוי. מה, מה? כי התשובות האלה לא מספקות אף אחד. זה לא, ולמה אתה בנוי ככה, ולמה ה-DNA שלך ככה, והאם יש לך בחירה, האם אין לך בחירה. ואם אין לך בחירה, אז מי אחראי על מה שאתה... אם יש לך בחירה, אז למה אתה בוחר את זה? ואם אין לך בחירה, אז מי אחראי פה? ולמה אותו אחד מכריח אותך לעשות ככה? מה, הוא בא להתעלל בך? מה, מה העניין? מה, מה, למה כל המנגן עצמו בכלל פועל? למה נברא העולם? למה התרחש המפץ הגדול? למה אלוהים בכלל רוצה את מה שהוא רוצה? מי ברא אותו? למה בכלל יש את כל התהליכים האלה? וזה נקרא להיות אמיתי, להבין את המציאות, לנסות להבין מה הסיבה הראשונה שבגללה כל הדברים מתרחשים. זה נקרא להבין את המציאות, ועל ידי שהאדם נהיה איש אמת, אז הוא לא צריך לחשוב חיובי, והוא גם לא צריך לחשוב שלי, אלא הוא תמיד חי חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום של הבנה אמיתית וחיים טובים באמת. תודה.